שלום לכולם, ערב טוב. מדבר אלי קאופמן, מייסד ומאמן ראשי באפיק פיננסים. אז ככה, השווקים קצת מטורפים. שאני אומר מטורפים ואומר שמצד אחד יש לנו ירידות הן בשוק האמריקאי והן בשוק הישראלי. מצד שני קשה מאוד לתזמן עסקת שורט בשוק האמריקאי, מה גם שקשה מאוד לתזמן עסקאות בשוק הישראלי, אבל אין מה לעשות, אנחנו בתור סוחרים צריכים כן למצוא לנו דרך להתפרנס, ואין לנו ברירה אלא למצוא מניות שנראות לנו בעלות רמות סיכון נמוך, ולנסות כן לבצע מסחר ולגרוף תשואה. כתוצאה מכך בחרתי לנתח עבורכם שתי מניות היום. אחת, מניה בשוק הישראלי, מניה בשוק הישראלי שלמעשה היה ונחליט כן לרכוש אותה, אז יהיה לעסקת לונג, ועוד מניה בשוק האמריקאי שהיה ונחליט לרכוש אותה, אנחנו נרכוש אותה לשורט, זאת אומרת אנחנו לא נרכוש אותה, אנחנו נעשה מחירה בחסר, מניה בשוק האמריקאי, מניה לשורט, כמובן אנחנו צריך לראות איך השווקים מגיבים, וכמובן להחליט מה הכיוון שלנו. כרגע בכל מקרה הכיוון הוא לא חד משמעי, זאת אומרת יש ירידה, מגמה מינורית של ירידה, הן בשוק הישראלי והן בשוק האמריקאי. צריך להיזהר. אני מצטער ומתנצל שאני ככה מדבר בצורה שמשתמעת לשתי פנים, פשוט אין לי ברירה. פה כל אחד עושה את השיקול שלו אם להיכנס לשורט או ללונג, ואני מבחינתי אתן לכם את הצורת חשיבה שלי ואת מה שנראה לי שכן יכול לעבוד. אז ככה, בואו נתחיל ראשית עם מניה די-פארם. זו מניה די-פארם, מניה יחסית חדשה, מניה הונפקה בחודש אוגוסט, שנה שעברה, לא מזמן בכלל. מניה די-פארם מייצרת לנו, וכבר עכשיו צריך להדגיש, יש לה מחזורים נעים. מניה די-פארם יוצרת לנו פה משולש יורד, שלמעשה אתמול נפרץ כלפי מעלה, אך נסגר למטה. היום בשעה 4:30 המניה סגרה למעלה. אז ככה, מה שאני רואה בה, קודם כל אנחנו יכולים לראות פה עצירה מאוד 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 ברורה על רמת התמיכה שלה. זה דבר מאוד מאוד חשוב. בנוסף, אנחנו יכולים לראות פה איך המחירים מתכווצים ועולים כלפי מעלה. זאת אומרת, נכנסים לפה קונים שמוכנים לשלם יותר כסף בעבור המניה הזאת, ובנקודה הזאת אנחנו יכולים לראות פריצה. סך הכל ניתן לבצע פה קנייה. לגבי יעדי מחירים, כולנו יודעים כאן יעדי המחירים של המניה הזאת. יש לנו, בשביל לבצע באמת עסקה במניה, אנחנו צריכים לראות שהעמודה של אתמול לפחות תיפרץ כלפי מעלה. שימו לב, אם העמודה של אתמול תיפרץ כלפי מעלה בצורה חזקה מאוד, מאוד מאוד יהיה מסוכן, כי הסטופ שלנו עדיין נשאר במקום, והמניה כבר יצאה לדרך. מה שכן הייתי רוצה לראות איזושהי ירידה בפתיחה של הבוקר, ולאחר מכן עלייה ופריצה, כן יהיה אפשרי. צריך לראות באמת איך המניה תתנהג מחר, אבל זו מניה שאני כן אוהב לעליות. לגבי עוד מניה, מניית שורט, מניית ADPI, זה הסימבול שלה, מניית ADPI. מניית ADPI יכולה להתאים ונראית גם טוב למהלך ירידות. לגבי מניית ADPI, אתם יכולים לראות פה, המניה שברה קו מגמה, עשתה פה מבנה מחירים יורד לפני הפריצה שלה. השוק האמריקאי, הכיוון שלו הוא כרגע מטה, וכן, היא יכולה להוות לנו איזשהו מומנט לעסקה. עכשיו, למעשה, בשביל לבצע שורט על המניה, יש לנו שתי דרכים לעשות זאת. הדרך הראשונה, כמובן, להמתין לאיזשהו מבנה מחירים יורד מהנקודה הזאת לאחר הפריצה, עלייה חזרה כלפי מעלה לרמת התמיכה. ופריצה כלפי מטה, זה פחות אגרסיבי. יותר אגרסיבי זה להיכנס היום, לתת איזושהי מנה למניה, וברגע שיהיה מבנה מחירים, להמשיך עם המניה כלפי מטה. אז לסיכום הדברים, שני מניות היום, מניית די-פארם בשוק הישראלי שנראית טובה לעליות, ומניית ADPI לשורט בשוק האמריקאי נראית נהדר. אני מאחל לכולם המשך הצלחה ומסחר פורה.